טוב, אז הפסקתי שנייה להכין גלידות וברחתי מהקיוסק ומכל השגרה שלי והגעתי לדיוטי פרי להכין לכם את ההמבורגר המתוק. אנחנו מתחילים בבלילה. אני לוקחת כוס וחצי קמח, מנופה, עדיף. שליש כוס סוכר, כוס אחת של חלב ושתי ביצים. אני מתחילה לטרוף ורק אז מוסיפה את החמאה. גם אם יש קצת גושים זה בסדר, אחרי זה זה מסתדר, עדיף לטרוף כמה שפחות. ברגע שהבלילה אחידה, אני מוסיפה 50 גרם של חמאה מומסת וטורפת שוב. דבר אחרון, הפנקק, תמצית וניל קצת. כשאני מסיימת להכין את הבלילה, אני אישית אוהבת להניח אותה קצת בצד, אפילו עדיף במקרר, ניילון נצמד, עדיף שהבלילה תנוח, יהיה לנו הרבה הרבה יותר בועות בפנקק. ולכן הכנתי בלילה אחת מראש, שכבר נחה. אני משמנת מחבת עם חמאה, עדיף הרבה. בין כל פנקק לפנקק, אני שוב לא שוכחת לשמן את המחבת. מכוונים את האש לחום בינוני, מתחילים אך ורק כשהמחבת באמת חמה. ברגע שהמחבת חמה, אנחנו מתחילים לטגן את הפנקקים. אפשר לעשות את זה עם רינג, אני אוהבת לעשות את זה פשוט עם כף. אני לוקחת כף מהבלילה ומשטחת אותה בצורת עיגול. אנחנו מחכים עד שיש בועות קצת ואפשר להפוך את זה בלי שהפנקק מתפרק. ברגע שיש בועות, אפשר להפוך את הפנקק. לתת לו עוד קצת על הגז, תשתדלו לא למעוך את זה גם לא עם פלטה ולא עם היד, לתת לו להתנפח. גם אם הוא יוצא קצת עקום זה לא נורא, כי עוטפים את זה כמו המבורגר. תזכרו לשמן בין פעם לפעם את המחבת. טוב, סיימנו לטגן את הפנקקים, עכשיו נתחיל להכין את המילוי שלהם. אני מכינה קרמי טובלרון לבן, קודם כל מחממת שמנת, 150 גרם, זה כמעט את כל הקופסה. מתחילה קודם כל להרתיח אותה, ורק כשהיא חמה אנחנו נתחיל לשבור טובלרון לבן לבפנים. שלוש חבילות, תיזהרו שלא תשרף לכם השמנת. היא צריכה להיות ממש חמה כדי להעמיס את השוקולד. ברגע שהשמנת רותחת, אני מכבה את האש ומתחילה לשבור פנימה את כל השוקולד. נותנת לזה שנייה כדי שבאמת השוקולד יתחיל להרגיש את החום ורק אז אני מתחילה לערבב. טוב, זה בסדר שיש קצת גושים בתערובת, זה לא גושים של שוקולד שלא נמס, אלא שקדים ונוגת שיש בתוך הטובלרון הלבן. כשהכל נמס, אני לוקחת איזשהו כלי שיעזור לי לשים את הכל בשק זילוף. התערובת הזאת חייבת להיכנס לפחות ללילה במקפיא, כדי שהיא תתייצב ונוכל לזלף את זה מעל הפנקק. נשופך את הכל. תיזהרו כי התערובת הזאת נורא נורא נוזלית שהיא חמה, אז חייב לקשור טוב טוב את השקית זילוף ולהעביר לקירור. כמובן שהכנתי תערובת שהיא כבר התקררה וישבה במקרר, כמו שאתם רואים, היא נורא גם נוחה לעבודה. אני חותכת את הפייה שלה בהתחלה כדי שאני אוכל לזלף את זה על הפנקק. דבר נוסף שאני רוצה לשים בפנים זה חתיכות של לוהקר קראנץ'. אפילו לא צריך לקצוץ את זה, אפשר ישר לפורר את זה ביד כדי שיהיו פירורים גסים. אני מכינה לי את כל העמדה כדי להכין את המנה. אני לוקחת נייר עטיפה כדי שזה ממש ממש יהיה דומה להמבורגר. מניחה אותו במרכז, לוקחת פנקק אחד יפה, מדלפת קודם כל מהגנש טובלרון שעשינו. אני מוסיפה באמצע את הקראנץ' לוהקר ומכסה את זה עם פנקק נוסף למעלה. עכשיו ממש עוטפים את זה כמו סנדוויץ'. ותראו מה יוצא בפנים.
המבורגר מפנקק, לא האקר וטובלרון. טוב, אז תודה שהייתם איתי כאן בג'יימס ריצ'רדסון. נתראה בטיסה הבאה, ואני נראה לי הולכת לאכול המבורגר.